אני נועה, אני רקדנית וכוריאוגרפית. אני ב3.5 חודשים האחרונים עובדת על ריקוד בשם פעולה חיה. זה יצירה שמתעסקת באימפרוביזציה. אני מופיעה לצד מתן בן אור, שהוא גיטריסט, ואנחנו בעצם יוצרים מרחב של חיפוש, של הרחבת גבולות החופש, תוך כדי יצירת פתיחה של התודעה, ועבודה משותפת על ריקוד ומוזיקה. בעצם בתהליך המחקר שלי אני מתעסקת באיך אפשר לשבור את התבניות ולמצוא תנועות חדשות בתוך האימפרוביזציה, ואיך המפגש שלי עם קהל והמפגש שלי עם מוזיקה והמפגש שלי עם התודעה, עם שטף התודעה, יכול לייצר עוד חופש גופני וליצור בעצם תנועות שמפתיעות אותי. איך אני יכולה להפתיע את עצמי עם הגוף, איך מתן מפתיע את עצמו עם הסאונד, איך אנחנו מפתיעים אחד את השנייה, איך בתוך כל הדבר הזה נוצר דיאלוג. זה ככה לעבודה. הצגתי אותה בערב סיום של תהליך עבודה על יצירות סולו בהנחיה של איריס ארז, ואני רוצה להמשיך לעבוד עליה לקראת הפסטיבל ולהציע אותה כבחורה. אני רוצה להעמיק את הפרקטיקות שפיתחנו של פתיחת התודעה ועל העבודה המשותפת בין המוזיקה לריקוד, ולהרחיב את העבודה. בתוך התהליך עבדתי עם השראות של אנשים שהתעסקו באלתור, כמו טרישה בראון, וויליאם פורסייט. הרבה השראה קיבלתי מהעבודה של ג'וליאן המילטון ומעבודות של ענת שמגר. ואני מרגישה שהעיסוק הזה באלתור הוא מרתק אותי, הוא פותח לי את הראייה. גם התעסקתי בתהליך הרבה עם רנדומליות, קצת עם עבודות של ג'ון קייג', שהוא יצר בעצם תזמורת של רדיואים, ואיך אפשר לעבוד עם פעולת רנדום הזה. זהו, אני מאוד אוהבת את החיות שהעבודה הזאת מביאה לתוכי ולמרחב, והייתי שמחה להציג אותה.